אוקיי, הירק הבא שנחתוך תהיה עגבנייה. כמו שאמרתי, תבליט פריזיין, הכי פשוט להוציא את הליבה. נכון שאפשר לקחת סכין טורנה. הבעיה עם סכין טורנה, אני עלול לרוץ לתוך היד, עלול לפצוע את האצבע, עלול לחתוך את העגבנייה, לקחת יותר מדי. אין פשוט מזה. אין פשוט מזה. מוצר לא יקר, בחנויות לממכר מוצרי מטבח, אין בעיה להשיג תבליט פריזיין. יש גדלים שונים, יש יותר קטנים, הכל לפי הנוחות. אוקיי, אז אמרנו שיש לנו את הסכין הגדולה. הבעיה היא כרגע שאני צריך לפרוס את הפרוסות הראשונות על מנת לסדר את העגבנייה. לא נוח. לכן אין שום מניעה לשלב סכין נוספת. אנחנו נפרוס פרוסה, נניח. הפרוסה היא תמיד על הכותל הגדול. זה מה שיצא, ופה יש לנו קטע שהישרות לא נוגעת בו, ולכן דווקא נתחיל לחתוך מהצד הקטן יותר. ונסדר, כמו קודם, את הבצל, נסדר את העגבנייה בטור. מה שחייבים להקפיד, קליפה גדולה חייבת להיות מלמטה. במסעדה שעבדתי בה היה נהוג לזרוק את הקליפה, וכל זאת על מנת להימנע מהחלקה עם הסכין על הקליפה. הקליפות האלה הן מאוד מאוד קשות. אבל אנחנו לא רוצים לעשות פחת גדול מדי במוצרים שאנחנו קונים, אנחנו משלמים על זה כסף. אפשר להסתיר את הקטע הקטן, את הקליפה הקשה, מאחורי פרוסה גדולה, כדי שלא תנוע עליו. זהו. חתכתי את העגבנייה לפרוסות, עכשיו תורה של הסכין. ושוב, 45 מעלות, 45 מעלות, בלי להזיז את העגבנייה. שימו לב, סכין חדה, הפרוסות החתוכות לא נעות. צריך להשתדל, לא תמיד מצליחים, להימנע מהנקישות. הנקישות מראות שתנועת הלהב היא לא חלקה לחלוטין, היא אמורה להיות ממש חרישית. זהו. למה אני נותן את הנקישה האחרונה? להוריד את העגבנייה. אני לא משחק עם הידיים, לא מוריד בידיים שום דבר מהלהב, לא מתקרב ללהב. כמו שקודם עשיתי בבצל, אני גורף את החתיכות הסוררות של המוצר, ועכשיו ב-45 מעלות אני נע. אני כבר שומע את השאלה, רגע, מה זה הסנטוקו? הנה בסכין שלך יש גם חריצים. למה אתה בכלל לא מדבר על זה? אין צורך. עזבו את השטויות האלו. כל הסנטוקו זה רק להוסיף כסף, אין לה שום שימוש. השימוש היחידי זה רק בסכינים הארוכות, בסכינים הללו. כי כשפורסים דג או פורסים בשר, יש הידבקות ללהב, או יותר נכון לדופן של הסכין, והמטרה היא שבאמת בתנועה קדימה ואחורה הבשר לא יצמד או הדג לא יצמד. למה עשו מזה סכין סנטוקו? כסף. זה פשוט עולה יותר כסף. שום צורך, כלום. אוקיי, אם נניח שאני חושב שהחיתוך שלי הוא לא מספיק לטעמי, אני יכול לעבור עוד פעם אחת.
וממש בכלילות, לא ללחוץ, לא להעמיס, לא להרוס את העגבנייה. עכשיו שתבינו, עכשיו בוקר ואני צריך את הסלט לערב. עם עליו חדה, ואני כמובן לא מערבב ולא מטבל ולא עושה שום דבר עם הירק. בעיקרון, הירק יחזיק מעמד עד הערב, כמו שאתם רואים אותו ככה. אני קורא לזה עגבנייה מחייכת. היא זוהרת, היא לא מאוחה, היא לא פגומה. וכל שיטה אחרת, כל סכין אחרת, סכין שיניים בעיקר, הורסת את המרקם, את פלח העגבנייה, הורס אותה, והיא מתחילה להגיר מיצים, בסופו של דבר היא נעשית מושי. אוקיי, אנחנו נעשה צילום תקריב כמה שאפשר. זו העגבנייה שלי, ככה היא נראית יפה. כזה סיימנו את העגבנייה ונעבור לירק האחרון בסלט. לא האחרון, כי יש לי עוד כמה מוצרים לסלט. המלפפון. כל מה שאני מראה, כל הסכינים, אין להם מה לחפש בבית. אני מאוד אוהב, באמת אני אוהב להשתמש בסכין הזאת. היא מספקת אותנו בהכל. אם בכרוב אני רוצה לחתוך כרוב, אז אני פשוט אחתוך אותו לפרוסות יותר קטנות, ואותם אני אקצוץ. הדבר היחידי באמת שאי אפשר לעשות עם הסכין הזאת, זה לחתוך ירק, פטרוזיליה, שמיר וכיוצא בזה. נענה. ממש לא מתאים, ואז צריך סכין חלקה, עדיין לא מקצועית ולא שום דבר, סכין קצרה של 10 סנטימטר, 15 סנטימטר, כמו הסכין הזו, האמינו לי, באמת מספק את כל הצרכים, אין שום בעיה עם הסכין הזו. והיא לא יקרה במיוחד, רצוי שתהיה טובה. אחת מהחברות המובילות בסכינים, כפי שאתם רואים, או אתם לא יודעים, אני אגיד לכם, זה די גרמני, זה קסומי יפני, יש לי פה גלובל, יש לי פה ארקוס, יש לי פה צבילינג גרמני, הכל בהתאם לצורך. הדבר הכי חשוב בסכין זה לא הסכין, זאת האחיזה. זה הדבר הכי חשוב. יכול להיות סכין נפלאה, היא לא יושבת טוב ביד. סכין שלא יושבת טוב ביד, או שהיא מחליקה, או שהיא לוחצת, וזה בדיוק כמו נעליים. אנחנו קונים נעליים שמתאימות לנו, אולי מספר אחד יותר גדול, שיהיה גם לשנה הבאה, אבל בזה זה מסתכל. טוב, כרגע אני קוצץ את קצות המלפפונים. אני יכול להשתמש בסכין הזאת ולחתוך פרוסות, פשוט לא נוח. שוב, אני חוזר. לסכין קטנה יותר יכולה להיות חצי כופית שאני מאוד אוהב, ויכול להיות דווקא הסכין הקטנה שקודם הראיתי, זו, שיכולה גם לשרת אותנו. אין לה שום בעיה. שום בעיה שהיא. בבקשה. שום בעיה. אני פשוט התרגלתי לסכינים מקצועיות ולי יותר נוח עם הסכינים האלה. אני משכיב בדירוג את המלפפון. דרך אגב, אפשר לעשות את זה מנדולינה עם המשטחון, עם הלהבים הבולטים הגדולים יותר, ואז מה שנקבל, נקבל מקלות, או אם אנחנו אוהבים להשתעשע, מעמידים את הגז עם מלפפון, בתנועה מקבלים מלבנים קצרים, ואם זה טוב לנו, סיימנו לחתוך את המלפפון. אבל אני חותך מה שאנחנו אוהבים לקרוא סלט ערבי, אז אנחנו צריכים להכין קוביות קטנות. זהו, ככה זה נראה. אני יכול לעשות פה עוד שורה, אני יכול לעלות למעלה, אני יכול לשים פה עוד 3 קרשים. עשינו את זה. אוקיי, עכשיו אני נע. אם נדמה לכם שהמלפפון לא חתוך, הוא חתוך.
יש תזוזה מסוימת. כשהם שוכבים אחד על השני, אני מהדק אותם אחד לשני, ואז אין להם נטייה לברוח לי. יצא על הדרך, הסורר, תראה ויוחזר למקומו. אוקיי. עכשיו, אני לא לוקח את הסכין ואני מסובב איתה. אני מניח את הסכין, לוקח את הפלט, מסובב את המערום, מושך אותו קצת, מצמיד את הפרוסות, אחת לשנייה, וזה מה שקיבלנו. לכאורה נראה כאילו יש לי פה התעסקות ארוכה עם כל מיני סידורים וכל... זה קצר מאוד. אוקיי, עכשיו אנחנו נחתוך את זה לקוביות. אני לא יכול לנוע עם הסכין הארוכה הזאת בתנועה הגלית קדימה. ואתם יודעים מה? אני אסביר לכם בדיוק משהו על הנושא הזה. אני יכול עם סכין ארוכה לנוע רק אחורה. כשאנחנו חותכים קדימה, אנחנו תמיד צריכים לסגור את המרווח בסכין. כלומר, אנחנו צריכים לרדת. בסופו של דבר, אנחנו לא נעים קדימה, אנחנו פשוט גודעים בצורה הזאת. וזו שיטה מאוד לא נכונה. לעומת זאת, אם אני נע אחורה, אני לא חייב להוריד את הסכין. כי אני תמיד אסגור את הזווית, כאן. היא תמיד תיסגר לי. בבקשה, היא תמיד תיסגר. ובתנועה אחורה, לכאורה, יש לי סכין ארוכה. מדוע ארוכה? אני יכול לנוע מפה בקצה הקרש, בלי להזיז. וכל מה שנמצא בדרך, הכל יחתך. בתנועה קדימה, אני לא יכול, כי אני אדחוף. מעבר לזה, יש לי פה אגודל. האגודל משמש לי כמעצור. למרות שאני רוצה להיזהר שלא יבלוט. קדימה אין לי מעצור. אז הירקות יכולים לברוח לי. הירק. שימו לב, סכין חדה. ירקות נחתכים יפה, נשמרים יפה, ושום בעיה. סכין ארוכה גם מאפשרת לי לחתוך את הירקות במרכז השולחן, מרכז הקרש, ואז כמעט ואין מצב שבחיתוך האחורי הירקות בורחים לי לכל עבר. חוץ מזה שתמיד אפשר להחזיק עז בבית שתאכל את הירקות. לכן זה לעשות מן המנגל. אוקיי. עשיתי עכשיו פעולה שאמרתי לא לעשות, אבל אם אנחנו כבר רוצים לגרוף, אף פעם לא פנימה, תמיד החוצה, היד פתוחה. זהו. הכי פשוט, עם הפלט. בזאת סיימנו את חיתוך המלפפון. השלב הבא, ירק.